לא בכל יום צומחת הזדמנות חדשה. ברוכים הבאים לביאליק, פרויקט המגורים החדש של אורון נדל"ן בחולון. מזה 2 עשורים מסמנת את עצמה חולון כעיר העתיד של ישראל. מתחמי תעסוקה חדשניים, חינוך פורץ דרך ותרבות עשירה ומגוונת הפכו את חולון לאחת הערים האטרקטיביות למגורים ולהשקעה. ברחוב ביאליק המרכזי מקימה חברת אורון נדל"ן את מתחם המגורים החדש ביאליק. 3 בנייני בוטיק הכוללים 127 יחידות דיור. מיקומו האסטרטגי של הפרויקט מקנה לו נגישות מהירה ונוחה לצירי תנועה מרכזיים. מדובר באזור מגורים נחשק, עם פארקים, מרכזי חינוך מהמעלה הראשונה, מרכזי קניות ומוקדי תרבות, ספורט ובילוי מובילים. בנוסף, בעתיד יוצבו תחנות הקו הירוק והמטרו במרחק הליכה. אדריכלי הפרויקט, גל ומצליח, תכננו את הפרויקט בהשראת מתחמים אירופאים, ויצרו מתחם ייחודי המשלב חצרות מעוצבות בין הבניינים. תכנון החצרות כולל שפע של צמחייה רב-שנתית, עצי פרי, פינות ישיבה, קרי דשא ושבילי אבן טבעיים. בפרויקט לובעי כניסה מפוארים ומעוצבים. לפרויקט תמהיל דירות מגוון, החל מדירות 2 חדרים ועד לדירות 5 חדרים, דופלקסים ופנטאוזים מרשימים. הדירות כוללות מפרט עשיר, חללי מחיה מרווחים ומפתחי חלונות גדולים השוטפים אותן באור. לכל דירה מרפסת שמש מפנקת. חברת אורון נדל"ן מקבוצת אורון החזקות והשקעות קידמה בשנים האחרונות את הקמתן של אלפי יחידות דיור בישראל במסגרת בנייה חדשה, התחדשות עירונית ומחיר למשתכן. קבוצת אורון היא חברה ציבורית עם מניפה של יכולות בכל תחומי הבנייה. חברה עם עוצמה, בעלת מחצבות, מפעלים ומערך לוגיסטי גדול שיש לה יכולות תכנון, הנדסה וביצוע מרשימות. שהיא לא רק היזם, היא גם הקבלן. ניסיונה עתיר השנים הופכת אותה לאחת מהחברות המבוקשות בארץ בתחום הנדל"ן בכלל ובתחום ההתחדשות העירונית בפרט. זה הזמן ליהנות מעולם שלם של יתרונות. ביאליק, פרויקט המגורים החדש של אורון נדל"ן.